to Africa. שלום אנשים, ואנחנו משחקים בהייב סקייבוס. אני פה עם יאלי. היי. אנחנו לא יכולים לעבוד על ביצים. אנחנו לא יכולים להיות ביצים. מה? אנחנו לא יכולים להיות ביצים. אני יודע. זה לא נהיה. לא נורא, אני אקרא אותך. בוא. אתה יודע שמכל דבר יוצא פה דברים שונים כן. בקולום. וה-IP יהיה בו דסקריפשן. זה משעמם פה. איזה קטע שיש פה מלא ראשים, בא לי לשים ראש אחד. מה, נכון? עדיף כובע מאשר ראש, כאילו, עדיף ראש מאשר כובע? זה לא עושה כלום בעיקרון. זה כזה יופי. זה לא הנה, עדיף. פי דיימונד זוד. זה אומר עדיף, מה שאתה מסביר לי, אתה מבין. אבל אצל כובע מדיימונד, אז אני מחליף. מקסימום מישהו יהרג אותי. קריפר. איזה כיף לי, הוריד לי 3 לבבות. עוד קריפר. יאללה, מספר 2. אני עושה להם פה מבחנים לקריפרים. מי יתקבל לי אותו קריפר המקורי? בוא נראה אם השלישי מגיע. לא. דווקא הקריפרים יכולים רק לצאת מגולד. רק תמשו. את מי? את רפאנה הזה? כן. עד עכשיו יוצא לי חירב. יש לי 2 דיימונדס. והם כלום. שומע מישהו מלמעלה. נראה לי שזה לא אתה. זה לא אתה. אני אודיע לך אם אני אבוא לך. בוא נכין חירב מדיימונד מוגנובית. ואם אתם רוצים את הטקסטורות תהיה בדסקריפשן של האוריגינל סטריפר, זיכרונו לברכה שפרש. שלום חבר. שלום. טום. זה כזה, מה הוא עושה שם? בלוקים. שלום חבר. שלום חבר, אתה מת חבר. חבריק הוא כבר לא חי, הוא לא בחיים. זה נשים פה. זה נשים פה. איפה? יש לו פה נעליים. היה לו גם דיימונד סוואט. זה לא אתה שם? לא. מה? יש שם מישהו פשוט מסתכל עליי. הרגע שלישי תראי. מה יש לו? רגע, באמת? כן. נייס. אני... נפלתי. אספתי את השיב. מה מטומטם, יאללה. בוא נסתכל עליך. בוא נראה איפה אתה. יאללה, דה פוטטו. איזה מגנוב. תפול איירון רק עם נעליים מדיימונד. יש לי דיימונד זוד. אתה יודע שיש שם מישהו, נכון? כן, אני חושב. הם גלימה של אולומינטי. כמה גלימת אופטיפני? מה? אוקיי. זה האיש הכי חכם בעולם. כן, נכון. זה פשוט חוצב את זה והוא כזה, איפה, מה? הוא לא הבין מאיפה זה בא לו. כן. לא רואה אנשים. טוב, בוא נלך למיד. אני אבלוק לי. יש לי 6 דיימונד, אני יכול זומבי לבנות עם פה. עיניים אדומות. ככה זה הטקסטורה. סתם באמת. הטקסטורה, הזומבי, העיניים שלו אדומות. מגניב. ים. אני אהיה כמו הזה שבמרקט.
ששותים מרק. זה שאני שותה מרק. עכשיו יאלי מתרכז בלקחת עצים. ולהגיע למיד. עכשיו הוא שם את העצים שזה שיא הריכוז. עכשיו הוא וואו. פותח תיבה שזה כבר, לא יודע. זה כבר לא ברמות הרגילות. כן, אבל לא רגיל, זה מבזבז לו חצי אוכל. עכשיו הזומבי עושה לו כן עם הראש. עכשיו הוא הורג אותו. עכשיו הוא הורג אנדרמן והפיל אותו. אם הוא האנדרמן מחזיק היה פרח. מפיל אותך, אנדרמן מחזיק פרח. אם האנדרמן היה מפיל אותך זה היה מה זה מצחיק. יש לך מישהו. הוא לא יסתכל עליך. טוב, בוא נראה, אני יכול לבנות אליו. הוא לא ישים לב אליך. רק עכשיו הוא שם לב אליך. וגם הוא מסתכל והוא מתחבא. מה כאילו הוא כזה? בוא תאנוס אותי בוא. לא! מה? הוא העיף אותי! לול! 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 איזה נוג. הוא העיף אותי מהעולם. נחזור לכם בסיבוב הבא. שלום אנשים וחזרנו בעוד משחק של סקאי וורס במפה שקוראים לה... איך קוראים למפה? אין מושג. לא אמרו שם, לא כתוב בצ'אט. בוא נסתכל Underwater, קוראים לה. הנה, אנדרווטר. כן, בדיוק. אבל איך, אם הייתי מתחת למים הייתי טובע, לא? בדיוק. מה החוכמה פה? אח! זוריד לי לב! לקחת את יש לי במקום 10 HP 9. יש, הוסיפו לי עוד 5 לברות. מה? לא עקר, משנה. זה נעלם. עקר. זה נעלם. עקר. היה לי כמה שניות. יאללה, עוד רדסטון, תביא לי מזל. אם הוא מוריד לי עכשיו 3 לבבות, הוא הוריד לי עוד לב. אבל לי הוריד לב עכשיו. הוא רציני, אני מינוס 2 לבבות. בוא אני אגיד לך כמה לבבות אני. דקה. אני 7 לבבות. הוא הביא לי לב עכשיו. אני יכול להחליט דיימונד שלו. מה זה? אם אני אוכל גולדן אפל יהיה לי 9 לבבות. הקרון חרב מדיימונד יצא לי תוך שנייה. הוא הוריד לי לב. מה אחי, אני 7 לבבות, זה... אני באיזון עכשיו. נראה לי שאני לא אשבור עליך. אין לי רדסטון, נו... מישהו הולך אליי? איפה רדסטון? אני צריך רדסטון. אם זה יוריד לי עוד לב. אני אגמור עם 2 לבבות זה בסופו של... מצחיק אם אתה תמות מזה. הנה, הוסיף לי כמה לבבות? דקה. 3, אני 9 לבבות, הוא הוסיף לי 2. צריך עוד 1. וואי, אם אני משיג עוד 1, זה אני אהיה ל10 לבבות שזה רגיל. אני מחכה שיצא לי צ'סט פלייט. הנה עוד רצון. הלוואי ויצא לי לב. ירד לי. 2 נראה לי. שמעתי קריפר. הקריפר אנס אותי. שמעתי את הקריפר הזה עד לפה. אני כזה איפה הקריפר והוא כזה מאחורי מסתכל עליי. מה המצב? הנה עוד דיימונד. עזוב, אני נלחם עם 7 לבבות. הנה הצ'סט פלייט שרציתי. אני מגנובי. אני לא יודע כמה, אני לא סופר. אבל נגיד ש... בוא נשים את הבלוקים האלה גם לפה. יאללה, אני הולך לאמצע כי אני מגנובי. אמא, למה זה להגיד האלה שיש לו? אם מישהו יורה עלי חץ, אם מישהו... אף אחד לא יורה עלי חץ. גולדן אפל.
הנה, מה שדיברתי עם הגולדן אפל, יהיה לי כמה לבבות. תוסיף לך עוד 2, לא? להוסיף לי 2, אני אהיה 9, כל הכבוד. אם אני הורג אחד, חוזר לי לבבות, לא? או שנתקעו ככה כל המשחק עכשיו. ראית, די תקוע. וואו. יש פה רדסטון. רדסטון! אאוצ'י. רדסטון, האם אתה מביא לי מזל? יש! אוהב אותך. הביא לי בנוי כמה לבבות? יהיה לי זה... החזיר לי ל10. איזה גבר. איזה גבר. גבר. זה שם לי 3 לבבות, מה? לא סתם. יאללה, אני עולה למעלה. יש מישהו באמצע? אוקיי, ככה לי זמן לעלות עכשיו למעלה. זה נפל לו לאכול. מה זה? יש לי רפלקסיב של אוטיסט. נו, אני לא אספיק לפתוח את המיסטר צ'סט, נכון? הנה אין מיסטר צ'סט. מושג איך זה עובד המסתר צ'סט. לא קד. על השנייה, לא קד. אין לי חצר קשה. לא, אני יכול לבנות. נפש בקרפטינג טייבל, קרפטינג טייבל. אין פה יש למעלה באי קרפטינג טייבל. רגע, אתה במיד? כן. מה אתה עושה במיד? אני מחכה שהמיסטר צ'סט ייפתח. והם שפר לי את החרב. פה ופה. למה שפר את זה? למה? שפרתי דלת זה. שפר את זה לתקשן אחד. את זה ואת זה. תקשן אחד. שפר את המכנסיים. פה תקשן אחד. אלא זהו. מסתפק. כמה? לא, יש לי 9 לבבות. הביא לי 2. מקום טוב. הכל יש פה רדסטון באי. אם אני אשיג נעליים וכובע מדיימונד, אני מסודר. קיבלתי חרב. מה? מי שראה לי חץ? איך לא ראיתי אותו? אין לי חץ, אין לי מה לראות עליו. יש לי חץ, אבל אין לי בואו. הופה. צריך לדעת שאני פול דיימונד. הוא לא מבין שאני רק עכשיו מבין שאני בזה. איך נעשה להראות של פול דיימונד? אוי ואבוי, יש לנו של פול דיימונד. קצת קשה. אני יודע, הוא יורה עליי עם הפול די... הוא לא ירד לך, אז כנראה שיש 2. אז זה כיף לנו. נעליים. איפה הנעליים? אני מגנובי. איפה הוא? שמעתי את הסמלוגים. פי פו פה. הוא ירד, הוא הרג אותי. עוד פעם הוא עם החצים שלו. אז תסתכל עליי, תראה את החצים המגניבים שיש לו. בוא. זה לא צריך, זה 2. אוקיי, עכשיו לא אקום. הופה, בוא. הוא בא לך. לא, יש לו לב פלוט. איזה מטומטמים אתם נראים מהצד, אתה פשוט לא מבין. קריטיקלים. מה? טוב, אתה מת. אתה מטטי. אז יאללה, פה אנחנו מסיימים את הפרק. מקווה שאתם נהנתם. תיתנו לייק וסאב. יאללה ביי. I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain. What I need for keeps this silly game we play. Look at this madness, the